שתי דקות לתשע, חונה בחניון, מאחר כבר לפגישה בירוחם צפון. במעלית רק אני מכופתר, המיינד ספייס רק עם גרביים וסיגר. לא רק לא זה, לא שוב אותה בדיחה, לאן אתה טס? רק כי יש לי מזוודה. מי כאן שואל את נטרינה, עונה שרק אני כאן מלכלך על אחרים. באנו פה להתמקצע, כל מתמחה יודע החלום זה בנק הפועלים. 1:34, חיפוש משפטי, איך הופכים פה פינגווי לדירקטור חיצוני. כל הציטוטים רק מכתבי טענות, מהשלום בנצרת ומתביעות קטנות. העורך דין אומר זה לא תקדים, ומהחלון בואים בפועלים. שמע, הבדיקה לא מחודדת, החולך לא מחודדת, לפח הלכו שלושה ימים. חצות 22, כותב פה סיכומים, סתם נראה לכם, מכין שוב נספחים. זאת התמחות, שנה אני יודע, אני רוצה להיות כבר אחריה. לוטוס, בסגלגל יש לוטוס, תגיד לקובי מרקוס שישאיר לאחרים. יש גם ברכה אני נותן לה, יורד על הנוטלה ועל קופסאות של אחרים. עכשיו כבר מאוחר והביתה אני רוצה, עדי שולחת מייל, צריכה דחוף כאן מתמחה. שעתיים גג, נו מבטיחה יהיה קצר, אתמול חגגתי 40 וזה עדיין לא נגמר. רומא, בלגן ברומא, אבל לא כמו ברצלונה, בעשרות לא מגיעים. רומא, השתלמות ברומא, לא שכונה כמו ברצלונה, להרצאות רק מחכים.